היי, שמי קטי שטרן, משרד פרסום גימיק. אחרי ההרצאה המרתקת שהייתה לי איתכם, פנו אליי עשרות אנשים עם שאלה, אוקיי, למדתי, הבנתי, מה אני הולך לעשות עכשיו? אני רוצה לקפוץ שלב אחד קדימה, מה אני אמור לעשות? תגידי, תלווי אותי. ואז אחרי שהיו לי כמה אנשים, אני לא יכולה ללוות כל אחד בנפרד, אני יצרתי קורס אחד שאני לוקחת את האנשים הכי מדהימים, הכי קליברים בתחום שלהם, הכי שרוצים באמת להצליח, ויצרתי עבורם קורס מקוצר של 5 מפגשים, מפגש אחד שישי הוא בונוס, ברבע מחיר ממה שאני רגילה. בקורס עצמו אנחנו בעצם באמת בונים ומיישמים, לומדים ומיישמים בזמן השיעור, איך בונים דף פייסבוק, איך יוצאים סטטוסים שיש להם הרבה לייקים, עשרות לייקים, איך מוצאים את הקהל יעד פוטנציאלי ממש ממוקד כפי שאני רוצה, מאזור מסוים שאני רוצה. מה אני עושה בשביל שהם ישאירו לי את הפרטים שלהם, פרטי ההתקשרות, שאני אצור איתם קשר, איך אני יוצרת דף נחיתה בשביל זה, מה מעניין אותם, איך אני מושכת אותם, בסופו של דבר איך אני מוכרת להם ברגע שיש לי את פרטי ההתקשרות שלהם. זה מה שאנחנו עושים בעיקרון דרך המיילים. התהליך השיווקי עצמו אנחנו יוצאים בזמן הקורס עצמו, בזמן השיעור עצמו, כך שאחרי הקורס אתם יוצאים עם החבילה, עם כל המערך השיווקי עובד וממשיך לעבוד גם אחרי הקורס. בנוסף להכל, במפגש האחרון שישי, אחרי שעשינו, העברנו את הלקוח פוטנציאלי בתהליך הזה של השיווק, אנחנו מביאים אותו למפגש פגישה, איך אנחנו סוגרים אותו. המפגש השלישי עוסק במחירות, איך אני סוגרת את האנשים בזמן הפגישה ולא הם מגיעים אליי כל פעם מחדש והולכים, מקבלים ממני הרבה רעיונות ונעלמים. לא, אנחנו הולכים לסיים עם זה ואנחנו סוגרים את הלקוחות בזמן הפגישה. מכיוון שהקורס מאוד קצר, הוא מאוד מזורז, הוא מאוד אינטנסיבי, ומכיוון שהמחיר הוא רבע מחיר ממה שאני מוכנה בכלל, ממה שאני נותנת בדרך כלל, בגלל זה אני מחפשת את האנשים שבאמת באמת רוצים לצאת מהקורס הזה עם ההצלחה. אנשים עם כישרון, אנשים שכל אתגר קטן עבורם, שהם מוכנים לעשות הכל בשביל ההצלחה, שהם מכוונים להצלחה, כך שאנחנו יוצרים תוצאות בזמן הקורס ואחרי הקורס. אם אתם חושבים שאתם מתאימים לזה ואתם מוכנים לרוץ איתי ולייצר עסק מצליח בחודש וחצי שיהיו לנו, אז אתם מוזמנים להשאיר כאן את הפרטים, פרטי ההתקשרות שלכם. אני מיד אצור אתכם קשר, אני אספר על הקורס עצמו, אני אספר מה יהיה שם, כמה זמן הוא יהיה, כמה זה עולה ומה נדרש בשביל הקורס הזה, וכך אנחנו נרוץ הלאה. אני הולכת לעבוד אך ורק עם מנהיגים שהולכים להנהיג את התחום הזה. אז רק איתם אני הולכת ליצור הצלחה. אז תירשמו ואנחנו נהיה בקשר, ואנחנו עכשיו יוצאים לדרך החדשה לעסק שלכם. אז ביי בינתיים, ונתראה בטלפון ובקורס. ביי ביי.